כמפיקת אירועים, כל פעם מחדש, כשאני רואה זוג שצועד לחופה, אני דומעת. רגע הכניסה לחופה זה רגע שעם הפקה נכונה יכול להיות מכונן ומרגש. לכבוד כך, הזמנו את סימן טוב לוי, הפקת שבתות חתן. אז סימן טוב, תספר לנו איך אפשר להפתיע ולרגש. אני חושב שחלק מהעניין בלהפתיע ולרגש זה בעצם לקחת את מה שאותו זוג מרגיש ולתרגם את זה לכניסה מיוחדת לחופה. מה זה, השיר או הכניסה עצמה? כאילו, אני ראיתי יום אחד באינסטגרם איזה זוג שנכנס בריקודים, שניהם מריקודים עד החופה ממש, זה היה מדהים. אבל אם הכלה לא יודעת לרקוד, אז כן, זאת בעיה. אני חושב שהדבר הנכון הוא באמת ליצור לזוג את מה שמתאים לו. זה יכול להיות איזושהי כניסה מרגשת עם איזשהו שיר בזמן שהם הכירו והם אהבו יחד, או איזה השיר הראשון שהם רקדו לפיו, או איזה שיר ששניהם מתחברים לו, שיכול להיות משהו צעיר, מרגש, מיוחד. זאת לא בעיה בשבתות חתן, אתה לא יכול לשים תמיד מוזיקה, ואין הגברה, ואין תאורה, ואסור להדליק חשוב. איך אתה יוצר את ההפתעה? פה אנחנו נכנסים לשבתות חתן. לשבתות חתן אני חושב שזה קטע מאוד מאוד מיוחד. בעצם זה כינוס של כל המשפחה. לפעם הראשונה שאותו חתן, אגב, זה יכול להיות חתן בר מצווה, זה גם יכול להיות חתן שהתחתן. בעצם, חתן שהתחתן בפעם הראשונה הם בעצם משפחה. נכון, עוד אין את הילדים, זה בעזרת השם זה יבוא בדרך, אבל הם בעצם כבר משפחה. וכראש המשפחה הוא עולה לתורה, מקבל את התורה שלנו, ואני חושב שזה קטע מאוד מאוד מרגש. את זה אפשר לעשות בצורה של מזמורים, ובצורה של שמח. אתה מבין חזן מזמר או משהו כזה? בוא נראה שופרות, תראה, בוא נסתכל, אנחנו רואים פה שופרות. אתה לפעמים מתאים את החופה לתזמורת, לנגנים, או שאין לזה קשר? אני חושב שקצת הפוך, אני חושב שיותר נכון להתאים את הנגנים ואת הכניסה לאותו זוג. כלומר, יש זוג שמתאים לו שורה של מתופפים עם שופרות. איך אתה מחליט איזה זוג מתאים? האמת שאני חושב שאני יותר מייעץ מאשר מחליט. אני חושב שהזוג עצמו יודעים, בדיוק, הם יודעים מה מתאים להם. הם מתאים להם רגש, לדוגמה להיכנס עם איזשהו שיר עדין, או להיכנס עם איזשהו שיר קצבי שרוקדים ומפזזים. יש מקומות שאתה בולם בקשות מטורפות, שקצת זה נראה פומפוזי או קצת מגוחך, כי לא מעט יש כזה דבר. נראה לי שבחתונה אין דבר כזה. היום בחתונות אין גבולות בכלל. אני חושב, זה הדעה שלי, ויש לך המון ניסיון, את יכולה להגיד לי מה דעתך על זה, אבל נראה לי שדווקא בתקופה האחרונה, אנשים הולכים על הטיפה יותר צנוע. יותר רגש. האירועי בונטון, הקטן, היוניק, הרבה יותר משאיר טעם טוב. נכון, לאו דווקא זיקוקים, בומבסטיים, שהכל עולה באוויר והכל משתגע, לא, אפשר לעשות את זה בצורה נעימה ונחמדה. כל תשומת הלב על החתם והקלה ולא על כל המסביב. אמת, אני חושב שכל תשומת הלב היא על הקלה, אבל בסדר, גם החתן נכנס פה לעניין. גם החתן מגיע, סליחה, בתור אמא לבן, אני חושבת שגם לבן מגיע תשומת לב, סליחה. אני חושב שגם מגיע, אבל אני חושב שזה יום מיוחד לקלה. ובאמת מגשימים משאלות, זה יום להגשים משאלות ומחשבות שחושבים עליהם. אנשים מאוד מאוד, חבר'ה צעירים שמתחתנים, מאוד מקדישים מאמץ מחשבתי לעניין איך לעשות את זה בשביל לרגש ושיהיה מיוחד. באמת, כי זה באמת אירוע, אירוע טהור. זה אירוע מיוחד היום זה נהיה, אתם יודעים... איזה אלמנטים אתה משתמש כדי שהחופה תהיה באמת וואו? אני חושב שבראש ובראשונה, בהתאמה של המוזיקה הנכונה. 2, העמדה של האנשים המרכזיים באמת בצורה נכונה של המשפחה. עושים חזרות לזה כאילו? לרוב הזוגות לא עושים חזרות לזה, אבל בהחלט אותו רב שמגיע לחתן, זה לא חייב להיות ארכאי כמו פעם יכול להיות מישהו צעיר ונחמד, שמרגש. אני חייבת להגיד משהו מאוד חשוב. בעצם במסורת תמיד מה היה הברכה להורים? שתזכו ללוות אותם לחופה. אז שתדע שיש לך שליחות, ודבר מדהים, תמשיך. אז תודה רבה, סימן טוב. אני מקווה שהענקנו לצופים שלנו השראה, ותודה רבה, שוב. תודה לכם.